החלום של כולנו הוא למצוא זוגיות בהתאמה אישית, כמו חליפה, שתשב עלינו בול, לא תלחץ, לא תציק, תסתיר קצת את הפגמים, ושאם היא ממש ממש לא תתאים ולא נסתדר, אז אנחנו גם נוכל להחזיר אותה לחנות. שלום גילי. שלום נעמה. אז מה זה זוגיות בהתאמה אישית? זה היכרויות בהתאמה אישית. זאת אומרת, זה אנשים שמחליטים שהם רוצים לבוא אליי, כדי שאני אכיר אותם, ואחר כך אני אכיר להם. איך זה עובד? איך אתה מתאים לאנשים את החצי השני שלהם? אז נניח אני דווקא לא אוהב את החצי השני. אני גם מאוד בעד שיהיו דומים ולא שונים. כי אני חושב שיש מספיק דברים קשים בחיים ולא צריך, את יודעת, ללכת על השונה. אבל נניח שאת באה אליי, אנחנו יושבים, אני מכיר אותך, אני מבין גם מה את רוצה, אבל גם מה שאת צריכה. וזה לא תמיד אותו הדבר. ואת מה שאת צריכה אנחנו לומדים ביחד ממה שעברת עד היום. מהקשיים, מהזוגיות שהיו לך, מהזוגיות של ההורים שהייתה. אבל לפעמים מי שמגיע אליך, אני בטוחה לא יודע מה הוא רוצה. אני חושב שכשמגיעים אליי, אז מורידים את השכבות, מורידים את המסכות. כל מי שנמצא בתהליך שאני מעביר זה אנשים טובים, שמחפשים באמת, בלי משחקים, להקים בית, זוגיות, משפחה, ילדים. הם ויתרו כבר על השטויות, והם באמת רוצים בן זוג או בת זוג. וקורה שהם חוזרים מהדייט והם אחרי זה פונים אליך, היה ככה? כן, זה הנושא של המודרני. זאת אומרת, יש תהליך של ליווי. מהרגע שנוצר קשר, הבחור מתקשר אלייך, את יכולה לדבר איתי. היתרון הגדול הוא אתה גם פסיכולוג. אני עובד סוציאלי ומאמן. אוקיי. אבל היתרון הגדול הוא שאני מכיר גם את הצד השני. אז כשאת אומרת לי, תשמע, הוא אמר לי ככה וככה וככה, אני יודע, אני מבין מה קרה שם. אתה חושב שבאמת אנשים יכולים למצוא את המישהו הזה שיהיה להם, יוכלו לחיות איתו לעד, או שצריך להתפשר וצריך ללמוד לוותר וצריך אולי להתאים את עצמך גם לצד השני? תראי, אני אגיד לך שני דברים. יש לנו חתונה ראשונה בפברואר. יש לנו הרבה זוגות שכבר גרים ביחד, שזה ממש ממש מרגש. זה מרגש מאוד. שכמה זמן זה כבר עובד? חצי שנה. חצי שנה. חצי שנה ויש זוג ראשון שמתחתן. אנחנו נדבר עוד כמה שנים. אוקיי. תראי, אני לא אוהב פשרות. אני חושב שפשרה זה כמו לאכול אוכל פושר. אני חושב אבל שצריך להסתכל באופן ריאלי על הדברים, וכשאת מדברת איתי ואת אומרת לי, תשמע, אני רוצה אותו עד גיל 42. אז אני שואל אותה, תגידי, בת כמה אני נראה לך? אז אני מקבל איזה מחמאה בדרך כלל, ואז אני אומר לה... 38? נכון, 47. אז אני אומר לה, בואי תרחיבי, תגדילי קצת. את רוצה שהוא יהיה עם תואר שני? מספיק תואר ראשון. כי זה לא הווירטואלי שבו נורא מפחדים מהרשת, את נורא מפחדת. כי זה שמגיע אלייך מהרשת יכול להיות 10 קילו יותר, 10 שנים יותר ו10 סנטימטר פחות. זה קורה הרבה פעמים, חוק ה10. כן. אבל כשאת פוגשת מישהו שאני מכיר לך, הוא יהיה בדיוק מה שהוא. הוא יהיה בדיוק כזה. עכשיו, יש גם נושא של ביטחון בהיכרות. הרבה אנשים חוששים. חלק מהתהליך הוא שאתה פוגש אדם אמין. אז חלק מהאמינות זה באמת לצלם תעודת זהות ולחתום על הסכם ולהשתכנע שאת זה באמת את. וזה חלק מהמקצועיות שאני מביא לתוך התהליך. זה נכון שהם מחפשים יותר פרפרים בבטן? מחפשים להתאהב. וזה חשוב על להתאהב. והרבה מאוד אנשים... אנשים... זה שונה מפעם או שתמיד זה? לא, לפני 80 שנה זה היה רק היה שידך. זה מה שהיה. אבל היום באמת מחפשים להתאהב, מחפשים פרפרים. חלק מהאנשים שבאים, באים בגלל הסיבה שקשה להם עם הבחירות של עצמם. הם רואים שהם בוחרים כל פעם לא טוב. והם באים והם אומרים, בוא תשמע אותי, תבין מה אני זה, אתה תכיר אותי, ואז תבחר לי, ואני מוכן לבדוק את הבחירה שלך. סליחה, אבל זה מתבקש, אתה בזוגיות? ברור. ברור. תודה.